וואו, אז מה קורה מלפפונים וברוכים הבאים לעוד סרטון חדש. היום אנחנו הולכים לעשות מתיחה לינאי. ינאי אמור להגיע ב5:30, עכשיו השעה 5:15. הוא אמור להגיע ב5:30 פתיח ומתחילים, יאללה. Y aprenderla de nuevo, ay. Báilalo, Rocky. Pa' que lo baile, pa' que lo baile, pa' que lo baile. Tu maldito como... חבר'ה, אנחנו עוד רגע מתחילים את המתיחה. אל תשכחו להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון. אני רוצה כל כך להגיע ל500 סאבים. אני מקווה שנצליח. אוקיי, אני מקווה שנצליח להגיע ל500 סאבים. כרגע אנחנו 467, איפשהו שם. 466. מתחילים. אנחנו מכבי תל חיפה, הם ביתר ירושלים. אנחנו מתאחדים, יאללה, מתחילים. אני ואלמוג נגד ינון וינאי. יאללה, אנחנו מתחילים. זאת מה אתה מתיחה. הנה יושב שם מדבר עם אליי. רגע. יאללה, ביי. ביי, אלמוג. זוז. לא מדבר איתך. נפלת בפס. יום כיף. מה יש לך להגיד לי? מתיחה. אני מותח טוב? רימות לי, נכון? אבל למה? חייב להגיד עכשיו. למה אתם אומרים שזה מתיחה? אבל עכשיו חייב להגיד שזה מתיחה. אבל למה? חייב להגיד שזה מתיחה. לא, אלמוג. נו, אלמוג, מה אתה מתעצבן? הייתה פתיחה טובה. זהו, אני עוצר את הצילום, אני לא יכול לצלם ככה. חכה. מה זה הוולוג הזה? משחק כדורגל, מתיחה שאני התפקששה, אני לא יודע. תפסיק כבר. כולכם לא רציניים. טוב, אז אנחנו מסיימים פה את הוולוג. היה ולוג מצחיק, ולוג מתיחה. אם הייתם פה, גם אתם הייתם מאמינים. אני לא תנקום בכם. בוא, ינאי, בוא. אז תנקום לך ערוץ יוטיוב. גם אם יש לך זה 2 עוקבים. אתה תנקום? אתה תנקום? כן. מה, אתה תיכנס לערוץ שלי ותנקום? כן. בטח. בוא נראה אותך. עכשיו תהיו מכן לי, ינאי. טוב, אז ינאי בתמונה. פה הוולוג הסתיים לנו, ואנחנו נתראה בוולוג הבא. תירשמו לערוץ שלי ושל אילי פה, ואנחנו נתראה בוולוג הבא. תירשמו אליי, לא, תעקבו אחריי. ברחוב גם. תעקבו אחריו ברחוב. כן, אחלה. ואנחנו נתראה בוולוג הבא. אילי, מה אתה אומר? השתלטתי לו על הערוץ. קיצר, תירשמו לערוץ. אנחנו מתכננים להגיע לו בקרוב ל500
500 עוקבים. תעשה משהו יפה, מקווה שתעריכו. תרשמו לי לערוץ, אני מבקש. ממש. 300 עוקבים בקרוב אצלי גם. יאללה, ביי. אילי. אבל לרגע חשבתי אנחנו באמת מתעצבנים. לא רציתי שאתה להתעצבן ככה. אתה כל הזמן צוחק ואני אראה. אנחנו נתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי.